עבודה אקסטרימית, מטורפת. אנחנו נהיה עוזרות מצילים, נציל ילדים. מה ילדים? נציל ילדים? נציל ילדים. עוזר מציל זה כוח. כוח. בוא נלך להציל ילדים. לא היה לי צריכות ללמוד משהו בשבילות מצילות? קורס מצילים או משהו? אחיה? שחייה נגיד, את יודעת לשחות. השאלה הראשונה ששואלים ילד, אם הוא יודע לשחות. היה לו לדעת לשחות. אתה יכול לדעת. אחד, לראות שהילד לא טובע, ואז לשלוח את הילד השני. סבבה, אתה יכול לצאת. יאללה, תפגע. כן. זה היה די משעמם. אתה יכול ללכת? אתה יכול ללכת. הייתי צריכה לדחוף אותם עם הרגל. כן, לדחוף עם הרגל. חושבת שפעם אנשים לא יצאו משם, שמישהו הלך לאיבוד בתוך המדרשם ולא יצאו? יכול להיות שיש אנשים שדבוקים לקירות? יכול להיות. קיבה על הגב, ידיים... על הבטן! יכול להיות שאז לא תצאי מזה, לא נורא. יכול להיות. ילד אחד פחות, יש מספיק. אתם עולות לעמדת מציל, שתהיה לכם השלוקיות. זה הכוח שחיפשתי, עמדת המציל. הרבה אנשים טובים. מסתבר שכל יום טובים אנשים. אנשים צריכים ללמוד לשחות לפני שהם... כמו ליטל. ידיים ומקדם את החול, איך הוא פנית בגד ים שלה? עשינו הסבה מקצועית. אני מציל לצפרדיה, זה אומר שירדנו בדרגה. איך עושה צפרדיה? איפה הילדים? בוא נפחיד אותם. ובואו נשתתם. סביב לדוס זה כנף, כי אין סרטון דה למאס, זה סוכו לבלירן. פה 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 פה. וכם לידו פי כנף, רפוקו עם הסלם, ומירי פה בוצה, ¡Qué bonitos ojos tienes debajo de esas dos cejas! ¡Debajo de esas dos cejas! ¡Qué bonitos ojos tienes!